מגן, שהוא ראשי תיבות למוח, גוף ונפש, זה תוכנית להעצים את נפש של בני הנוער שלנו במעלה אדומים. מוח זה לחשוב מחוץ לקופסה, גוף זה כביכול להיות בריא, אדם בריא, ונפש זה להיות כאילו חזק מבפנים, וזה נותן ביטחון, ווואלה זה נכון. כשאני חושב על זה, זה נכון. תוכנית מגן בשבילי זה כושר, רגע מתוק. גם נפגש עם הבתי ספר האחרים שביום יום אין לנו אינטראקציה איתם. לקיחת אחריות, כבוד אחד לשני. עבודות, עזרה כאילו לכיתות נמוכות. עזרה לזולת. מרכזי למידה. אני בארבע שנים שלי במגן, קניתי לעצמי כאילו ביטחון עצמי. עליי ספציפית זה משפיע ממש לטובה. אני בבישול, את ארוחת ראש השנה שקרתה השנה אני הכנתי. הכנתי במקום אמא שלי. מה שבאמת מאוד מאוד מיוחד בתוכנית מגן, שזו תוכנית כוללת את כל תחומי החיים של התלמיד. אני מאמינה שילד, ולא משנה, גם בשביל הבן שלי הייתי רוצה דבר כזה, שיש לו תוכנית אחת שכולה כוללת בעצם את כל תחומי הנפש של האדם. אני חושבת שהתוכנית הזאת כתוכנית גרמה גם לי להתעסק המון המון בזהות שלי. נהיה לי את הביטחון הזה, פשוט לא ידעתי איך להוציא אותו. כאילו, פעם זה היה סתם בצורה של כעס, ועכשיו זה בצורה של כישרון, זה כאילו... הם נותנים לי הרגשה שיש לך כישרון, ווואלה, אם יש לך, אז תן עד הסוף. אל תפסיק. אנחנו מאמינים שמתוכנית מגן ייצאו המנהיגים הבאים, ואנחנו עובדים על זה מאוד קשה, והתלמידים עובדים על זה קשה, ואנחנו מחכים לראות אותם משפיעים בארץ ובעולם. והכל זה בידינו להעצים את בני הנוער שלנו ולהבטיח לנו מנהיגים לקראת העתיד.